שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. אתם רואים, התפאורה השתנתה. התוכניות האחרונות עוד צולמו בישיבה לפני שהתפזרנו. עכשיו אני נמצא בבית, בחדר שלי, כמו כל עם ישראל שנדרש לשבת בתוך הבית. וכמובן, לישיבה בבית יש השפעות רבות על עבודת השם שלנו. כבר ימים אחדים אני לא מתפלל בציבור, מתפלל דרך זום. סדרי הלימוד שלי נפגעו. ואני לא חושב שזה רק אני. רבים מאיתנו, כל עבודת השם שלו השתבשה. הרבה יותר התכנסות, הצטמקות. מה צריך להיות היחס הרוחני אל ימים אלו בהיבט של עבודת השם? על כך מדובר במשנה בסוף מסכת מנחות, סביב פסוקים מהפרשה שקראנו השבת, פרשת ויקרא. כתוב במשנה, נאמר בעולת בהמה ריח ניחוח, ובעולת עוף אישה ריח ניחוח, ובמנחה אישה ריח ניחוח. לומר לך אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. עולת בהמה, בקר, איש ריח ניחוח. עוף, איש ריח ניחוח. מנחה, עשירית עייפה, איש ריח ניחוח. אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. אנחנו ממעיטים בימים אלו. אנחנו איננו מצליחים להרבות. אנחנו שייכים למסר של המשנה, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. אבל שאל אתה אז, אמנם אחד המרבה ואחד הממעיט שקולים? כיצד ייתכן הדבר שהם שקולים? אם שניהם מכוונים ליבם לשמיים, ואחד מרבה ואחד ממעיט, אז ברור שזה שמרבה הוא עדיף, הוא גם מכוון ליבו לשמיים, וגם מרבה, בעוד שחברו, אמנם מכוון ליבו לשמיים, אבל ממעיט. אז הרי ייתכן שהם שקולים. על כך יש דברים נפלאים, אני אציע שתי תשובות. התשובה הראשונה היא על דרך החסידות, והיא תשובה של מופיעה בשפת אמת, בשם האדמור מפשיסחה. והאדמור מפשיסחה נתן משל כדי לתרץ את שאלת התז. ותרץ סוזל, למשל, על פי משל, בית סוחרים שנסו לדרך אחד, ואחד בא מיד, והשני היו לו סיבות ומניעות, עד שלזמן רב בא גם כן. זאת אומרת, ואחד הגיע מוקדם ואחד הגיע מאוחר, ושאלו לו, מה זה שלא באת עד עכשיו, עד אתה? כלומר, למה איחרת? והשיב, מאחר שבאתי גם כן, מה שהיה היה, עד כאן דבר. כלומר, מה אכפת לכם? סופו של דבר הגעתי. מה אכפת לכם אם איחרתי או הקדמתי? סוף סוף הגעתי. ולא פירש יותר. אדמור מפשיסחה הביא משל ולא פירש יותר. הסביר השפת אמת מה המשמעות של המשל הזה. משמעות הדברים היא שאחד המרבה ואחד הממעיט אלו אמצעים. אמצעים להגיע שיכוון ליבו לשמיים. לכוון ליבו לשמיים, זו המטרה, זו המגמה. אנחנו צריכים להגיע למצב כזה שליבנו יכוון לשמיים. יש אחד שמרבה, ויש אחד שממעיט, ובלבד שבסופו של דבר תכוון ליבך לשמיים. ובלשונו של השפת אמת, ונראה פירושו שפירש, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים, שסוף ותכלית מעשיו יהיה, שהיא מכוון השם יתברך כראוי. בין שבא לו זה על ידי עבודה מעט, או על ידי יגיעות הרבה. רק שיועילו מעשיו לכוון ליבו לשמיים. אז הנה, אנחנו בימים אלו ממעיטים. העיקר שנכוון ליבנו לשמיים. העיקר שנהיה מחוברים לקדוש ברוך הוא. העיקר שנהיה
מסוכנים כלפי שמיה. זה העיקר. נכון, אנחנו ממיתים. סדרי עבודת השם שלנו חלקם השתבשו. אנחנו פחות, יש עבודה, תפילה בציבור, נלקחה מאיתנו בימים אלו. השאלה אם אנחנו מרגישים קרבת השם. האם בסופו של דבר, המעט שאנחנו עושים, מחבר אותנו לריבונו של עולם. אם הוא מחבר אותנו לריבונו של עולם, הרי קיימנו אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שחווה ניבול השמיים. זה פירוש אחד. בעזרת השם נראה פירוש שני, שגם שייך לימים אלו, לרצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.